היום איתנו כרמל הקפלה. שלום לכרמל הקפלה, שלום בנות, שלום כולם. אהלן. כרמל הקפלה הן ענבר הפטר. זאת את באמת? אני. איזה פוקס במבט, ראית? נכון. אוקיי, מאיה גולדשמיט, קרן יילון או ילון? ילון, סליחה. מורן שלב ולימור ינוביץ'. והעיבוד הוא של שולה ארז, למה שאנחנו נשמע תכף. לימור, ספרי לנו קצת על כרמל הקפלה. כרמל הקפלה זהו הרכב ווקלי של חמש בנות, שאנחנו שרות בעצם מוזיקה קולית בלבד, ללא ליווי של כלים. כן. מוזיקה קלה. כמה זמן אתן קיימות כבר? וואו, מלא שנים. לא יכול להיות כל כך הרבה שנים, אתם לא נראות... אנחנו מתחלפות, אבל כבר ברוטציה משהו כמו 15 שנה. וואלה. אוקיי, ומה יש לך להגיד לנו על דן אלמגור? אנחנו פשוט מאוד מאוד אוהבות את השיר הזה, אבל מה שחשוב לנו לציין זה שדן אלמגור הוסיף לו בית. אנחנו מדברים על כשאת אומרת לא. נכון, על כשאת אומרת לא, זה לא נאמר. זה השיר שאתן הולכות לשיר, כן? זה השיר שאנחנו גם הולכות לשיר, כפי שאתה משמיע ברקע. כן. וזה שיר מתוק ותמים ונאיבי שנכתב לפני המון המון שנים. כן. אבל אנשים, במרוצת השנים, השיר הזה קיבל קצת קונוטציות שליליות. כן. בעקבות האונס המתוקשר של קיבוץ שומרת. ודן אלמגור הוסיף בית לשיר, שאומר בפירוש שכשאישה אומרת לא, היא מתכוונת. בית שיותר מפורש ממנו לא יכול להיות. לגמרי, ואנחנו כנשים, כן. לגמרי חושבות שכשאישה אומרת לא, היא מתכוונת ללא. כמובן. אז דן אלמגור לדעתי הצליח לבטא את זה בצורה מצוינת, ותשמעו את זה בבית האחרון, שווה להקשיב עד הסוף. יפה. אז כשאת אומרת לא, בביצוען של כרמל הקפלה, בבקשה, ענבר הפטר, מאיה גולדשמיט, קרן ילון, מורן שלב ולימור ינוביץ', בבקשה. כרמל, הקפלה, איפה אנחנו יכולים לראות אתכן מופיעות? אנחנו מופיעות ברחבי הארץ, יש לנו אתר שנקרא כרמל הקפלה. כן. C-O-L. C-O-L כמובן. כן. וזה מתעדכן שם, אפשר לי גם לשמוע ככה את דגימות מהשירים שלנו, כי אנחנו שרות חומרים מאוד מגוונים, גם מוזיקה קלאסית בעיבוד ווקלי, גם שירים מהעולם, שירים ישראלים, ואנחנו מופיעות בכל מיני הזדמנויות, ומי שרוצה מוזמן להזמין אותנו גם. נהדר. העיבוד, אני אגיד שוב של שולה ארז. שהיא המנהלת המוזיקלית והמעבדת של ההרכב. את שולה? הנה שולה יושבת פה, וזה עיבוד מאוד מאוד יפה, שולה, ובכלל מקסים. תודה רבה רבה ששולה. תודה.
ושנה טובה. שנה טובה. ביי ביי. ביי.